המשפחה שלי בעצם נולדו בירושלים. סבי וסבתי גרו תקופה ארוכה בכפר סילואן, עד המרד הערבי הגדול, עד שהם גורשו. אז ההתעסקות שלי בסילואן ובגיא בן הינום היא קשורה לזיכרונות בעיקר שסיפרו לי עליהם. נולדתי בירושלים ב-1959 בשכונת בית הכרם. שם העברתי את רוב הילדות שלי, לא בבית ספר, בעמק. פה אני מחזיק את כל העבודות המוקדמות שלי. פה זו עבודה תערוכה שהייתה בבית האומנים, חד גדיה. התעסקתי בנושא של כוונות, והציור היה בעצם כמו כוונות של רובה, והסיטואציה של שור ובן אדם ראש בראש. זה עוד עבודות מאותה סדרה של תיאום כוונות, פה זה כבר היה סדרה של גולגלות. בגלל שגדלתי בשכונת בית הכרם, אז האווירה הכללית בשכונה הייתה שאתה צריך להיות, יש לך כמה אפשרויות, או להיות טייס, או להיות בסיירת מטכ"ל, או ביחידות מובחרות אחרות. התגייסתי לסיירת צנחנים. 4 חודשים אחר כך כבר היה מבצע ליטני. היינו החיילים הכי צעירים שהכניסו אותם ללבנון. היינו די בהלם, האמת. ואני לא אשכח את הלילה הזה שלקחו אותנו לגבול. אני זוכר גם את הלילה מבחינה ויזואלית, אני זוכר שזה היה לילה מאוד מאוד חשוך. הולכים קילומטרים בתוך שטח אויב. זה היה המפגש הראשון האמיתי שלי עם המציאות הכאוטית של החיים פה. אני חושב שזה השפיע עליי בצורה מאוד מאוד חזקה, ולא חזרתי אותו בן אדם מהאירוע הזה. זו הפעם הראשונה שהבנתי שאני מאוד מאוד מפחד. פחד מוות, מה שנקרא. סיימתי את הצבא קצין, ומיד אחרי שהשתחררתי, מלחמת לבנון הראשונה פורצת. היינו שם 4 חודשים, זו הייתה תקופה קשה מאוד. הבנתי שאם אני אצא בחיים, אז אני נוסע מפה. נסעתי לאמסטרדם. לא ככה ידעתי מה אני הולך ללמוד, אבל ידעתי שאני רוצה משהו שישלב בין מקצוע, אבל שיש בו גם משהו מן הרוח. אז התחלתי ללמוד בדלפט ארכיטקטורה, ולקח לי שנה להירגע בעצם בזה שאני לא נמצא בלבנון. חזרתי מהולנד ובעצם חזרתי כאדריכל, אבל התחלתי לעבוד, והבנתי שאני לא בדיוק נמצא במקום הנכון מבחינה פנימית. ואז נפתחה תוכנית של בצלאל תואר שני, לימודי המשך. באותו רגע כבר עשיתי שיפט לאומנות באופן מוחלט. התחלתי לצייר, ביקשתי סטודיו בסדנאות האומנים בתלפיות, ואז כבר הייתי בעצם בסביבה של אומנים, ויכלתי להתחיל לפעול באמת כדי לבנות לעצמי איזשהו סוג של תהליך עבודה מסודר. זה עבודות שעשיתי בתקופות יותר מוקדמות, שזה נקרא הזירה. סצנות שהן יכולות להיראות כמובן ממראות שאנחנו מכירים, מהאינתיפאדה וכו'. אני רואה חלל ואני חושב בחלל, וגם אם אני לא מראה תמיד את החלל, הוא קיים מבחינתי, הוא נמצא שם מאחור. המחשבה שלי היא קודם לייצר באמת את הסביבה, את הקונטקסט, ואז להתחיל לבנות את הקומפוזיציה שבעצם בתוכה יש איזושהי סצנה. אני גם לומד הרבה מאוד
בעל הסולם, חומרים שקשורים לתפיסה היהודית ולמחשבה היהודית, ואני חושב שהדברים האלה הם נמצאים גם בתוך העבודות, גם אם הם לא נראים, וכשאני מדבר על המצב של הפרט, אני תמיד מדבר על המצב של הכלל. גם אם אני מצייר דמות אחת, אז הדמות האחת הזאת הרבה פעמים היא מייצגת בשבילי קהילה. הכמיהה שלי בעצם לעשות איזשהו חיבור בין העבר לבין ההווה, בין ההיסטוריה לבין העכשווי או לבין היומיומי, היא טעונה בתוך העבודות, היא קיימת. זאת עבודה שהיא חלק מסדרה שנקראת מאחז בלתי חוקי, ששאלתי שאלות לגבי מה זה חוקי, מה זה לא חוקי. וגם זה היה סמוך לתקופה ב-2017 שעשיתי גם את העבודה עילת הסבירות, ששאלתי מה זה סביר, מה זה לא סביר, מי קובע מה זה סביר. כל הסיפור הזה של העבודה עם עסקים, עם אפר, זה דברים שקרו בשנה האחרונה. התחילו שריפות. נסעתי עם האוטו ביום שישי, התחלתי למלא אפר את כל האוטו עם שקים. מאוד עניין אותי שקים שהיה להם, עבר עליהם משהו, שהם עברו איזשהו מסע. ואותם רציתי, את השקים שיש להם כבר סיפור של מסע, ואני כאילו מתלווה למסע שלהם. כותונת משוגעים. הייתי ילד שובב, כאילו, ולא ידעו איך להשתלט עליי. אבא שלי היה קולה אותי בשירותים במשך שעות. אז התחושה הזאת של להיות כלוא באיזה מקום קטן, ולגרד את הקירות ולשרוט אותם, זה זיכרון די חזק. חוויתי משבר חזק שהתפרץ אצלי כאילו באיזושהי צורה שבעצם הרגשתי שאני חסר אונים כמעט. והדימוי הראשון שעלה לי ברגע שהצלחתי כאילו להיכנס לסטודיו ולעבוד זה שהייתי רוצה שיהיה לי איזשהו כלב שילווה אותי. שאם אני פתאום נכנס לאיזשהו רגע של בעיה או איזושהי מצוקה, שהוא ידע לגשת אליי. אז ציירתי כלבה שקוראים לה נינה. ציירתי אותה פעמיים. פעם אחת ציירתי אותה שאני קופץ מעל בניין והולך לעזור לנינה שיש לה בעיה ברגל, היא קטועת רגל. ואחר כך נינה באה ועוזרת לי. הרבה מאוד עבודות שלי הן מאוד מאוד כהות, וזה כבר גם מתחבר לתקופת הצבא. זה באור חשוך, נמצא באיזשהו דמדומים, באיזשהו מצב ביניים של בין יום ללילה. המעיל הצהוב והמדים הצהובים האלה מופיעים הרבה מאוד בעבודות שלי. והצהוב הוא גם סוג של rescue. צוות הצלה שיבוא להציל את העם, אותנו או אותי. דרוש מלך. זו עבודה גדולה, 2 מטר על 2 מטר, על נייר פרגמנט. מלך שיושב, ובעצם הכיסא הוא לא כל כך יציב, עם איזושהי כמיהה גדולה, עם איזושהי דרישה, שיהיה לנו איזשהו מנהיג שייקח אחריות, שייקח לנו למקומות טובים. אני חושב שהעבודות שלי כן מדברות על ניסיון לרפא את מה שקורה פה, את החברה, את כולנו, אולי גם אותי כחלק מהדבר הזה. אני חושב שהיחסים בין אנשים זה הדבר הכי חשוב בעולם, בסוף. זה הדברים הכי מרגשים וזה הדברים שהכי כואבים גם.
זה הדברים שגורמים לנו הכי הרבה סבל, מצד אחד, מצד שני, גורמים לנו את האושר הכי גדול. אני בן אדם אופטימי. אני אופטימי במובן הזה שאני מבין שיש גם תהום, אבל יש גם מקום מחוץ לתהום בו זמנית.